נעים מאוד. שמי מישמיש אפנדי. יליד מצרים וכוכב הסרטים המצוירים הראשון במזרח התיכון. או לפחות כך הייתי בצעירותי, לפני המלחמה. מסרל חביבה, פעם האמנתי שתזכרי אותי לנצח. והיום, הפילם כבר לא קיים, והנצח, איך אפשר לסמוך עליו? מצרים האהובה שלי, היום את רחוקה ממני, אבל אף פעם לא תהיה רחוקה מליבי. אפשר להוציא את מישמיש ממצרים, אבל אי אפשר להוציא את מצרים מתוך הלב שלי. יא, חביבתי, שופי, הייתי צעיר ויפה, עם גוף של אתלט. לידי השאטר הסעידי אבדול, וליד הפיאנו מדמוזל סועד. ג'ולי, אלגנט. אך, פן השבב. עכשיו את נזכרת במישמי שלך, ואיך ששברת לי את הלב. הייתי ליצן, אבל עם כבוד, הרבה כבוד. יאיש אל-וטן! יאיש! יאיש אל-וטן! יאיש! יאיש אל-וטן! יאיש! ואלה היוצרים שלי, האחים פרנקל, היהודים, המצרים, עם החלומות הגדולים. כמה שהתגעת בהם, בכל בני ישראל. אלה החי, בני עמי היהודים, שאהבו אותך, ימאסה, והעניקו לך את כל השפע והפאר, ממקורות הנילוס עד לים הגדול. זיכרונות של תקופת הזוהר טריים במוחי כאילו קרו אתמול. במחשבותיי אני עדיין מטייל בגנים ובסמטאות הזיכרון של העיר מאדי, בין שכונות הווילות המפוארות, בין רחוב מוסרי לרחוב קטאווי עד כיכר סוארז ובחזרה. הרחובות נקראו אז על שמות אחינו, אלו שבנו אותם ואת העיר כולה. משם לוקח טקסי למידן אל אופרה המפואר של קהיר, ומצדיע למחזאי היהודי יעקב צנוע, שעוד במאה ה-19 הקים את התיאטרון הראשון בכל מצרים. מחזותיו ועיתונו הסרקסטי אבו נדארה גלגלו אז את כל העם המצרי מצחוק. ובאלכסנדריה לבל אלכס חולף על פני הווילה האדירה ביופיה של אדווין גוהר, המשקפת את התרבות של הקהילה היהודית כולה. כל זה נבנה בעבודה קשה שנתנה לנו לא רק תגמול, אלא גם סיפוק וגאווה. הייתי יושב לקוס קפה מזבוט ברוב המנשיה, שנושא את שמו של דומנש הגדול, נשיא הקהילה היהודית באלכסנדריה, כי הוא בנה את האזור הזה כולו. יא מסר, יא אום מדוניה, לא רק ערים גדולות בנינו לך, משפחות קטאווי, רולו, דומנשה, מוסרי, ייסדו את מערכת הבנקאות כולה. הרי למה הבורסה הייתה סגורה בחגי תשרי? כי בני עמנו ניהלו אותה. אני עוד רואה את המבט הנבון של הרב הראשי חיים נחום אפנדי, איש אשכולות שהיה סנאטור בממשלה. שומע את הנאומים של ג'וזף קטאווי פאשה, שר האוצר של המלך פואד. הוא מפריח נשיקה באוויר. נמדה מליס קטאווי, שליפתה את המלכה נזלי לכל מקום. הנה, בטקס חנוכת הבית החגיגית של מסילת הרכבת הראשונה במצרים. פליקס סוארז עומד שם על הרציף
פרי יצירתו וגוזר את הסרט. סביבו חוזים בפלא נכבדי קהיר וחלואן. התחבורה הציבורית בקהיר יוצאת לדרך, עד לאסואן הרחוקה. ולא רק בפסי הרכבת הוא הביע את אהבתו אלייך. רשת המיניבוס הראשונה שחצתה את רחובות קהיר הייתה מיצירותיו הגדולות ביותר של פליקס. ערביית סוארז קראו לה. גם לקידום החקלאות במצרים עבדנו במלוא המרץ. ויקטור מויז מוסרי פיתח עבורך את סיב הכותנה הכי ארוך בעולם, שהזניק את ייצוא הכותנה לעננים, והמדבר נהיה לאימפריה שופעת. המזוזות בפתחי המפעלים האדירים לסחר בינלאומי סימנו את תרומתנו, מניפוי הכותנה, ייצור הטקסטיל ועד לזיקוק הסוכר. מאות אלפי מצרים, בכל הדתות, עבדו והתפרנסו בכבוד. אחים היינו, כולנו, ללא הבדל דת. זוכרת את מוסדות הצדקה שהקמנו? עשינו הכל בשביל שאחינו ואחיותינו יוכלו להתקיים בכבוד, והכל למענך. קיבלנו בזרועות פתוחות כל מאגר שהגיע למצרים, את כל מחוסרי היכולת. בנינו בתי ספר, בתי חולים לכל נזקק, בתי כנסת מפוארים. לא חסכנו מאמץ. רצינו שכל העולם יראה את גדולתך ובשפע. וכל זאת עשינו יחדיו. לא כיהודים או מוסלמים, אלא כמצרים. יחסר, איך שכל זה עולם ירד לתמיון. נלקח מאיתנו כאילו לא היה. J'ai quitté mon pays, j'ai quitté ma maison. אהבנו להצליח ועבדנו קשה, מזריחת החמה ועד צאת הנשמה. אבל על הריין מסל, העבודה היא חיינו, אך בעת הפנאי, יאללה נפרפש. ואני הכי אהבתי לבלות בקפה גרופי עם עמי ומי שלי. ישבנו בקפה עם העיתונים, לורור, לטרביון שוויב, אלקלים, וניתחנו את פעילותם של הפטריוטים היהודים הדגולים. ליאון קסטרו, רנה קטאווי, מורד בי פרג, מצרים לא מצרים הייתה סיסמתם. גם ציונים וגם לאומנים. הרי הדברים אינם נוגדים. ואחר כך עברנו למדורי הספורט. פה הרמנו כוס בירה לניצחונו של הסייף האולימפי שלנו, האלוף סלווטור סיקיורל, שהביא כבוד ויוקרה למצרים באולימפיאדה, ולקבוצת מכבי קהיר בכדורסל האגדית. בכל מדליה אולימפית, אם לאגרוף או לטניס, אתלטיקה, כדורסל לנשים, שחייה, הכל הקדשנו לך. הגרסון הזריז בבית הקפה הביא לנו אייס קרים וסודה בכל הצבעים והטעמים. ידענו להזמין את השתייה בערבית, לצחוק בינינו בצרפתית, באיטלקית, יוונית ואפילו בלדינו וביידיש. התפלספנו על ויקטור הוגו ועל ההצגה האחרונה של מולייר בבית האופרה של קהיר. גם מולייר מצרי היה לנו. קשקש בי, הרי הוא נגיב הרחני. המולייר של מצרים, כן? זה היה מיזוג קסום של מזרח ומערב. חיינו בהרמוניה וחגגנו יחד את חגי. זה היה פלס משגע של תרבויות. מוזיקה קוסמופוליטית שהרגישה כאילו תתנגן לנצח. ובשמי התרבות שלך העירו זמרים, ציירים, אמנים, נגנים, הכוכבים של מצרים. קמיליה, זקי אברהים, פיפי, אליאס מוהדב,
بيبا حبوبي معايا من قبل ما اشوف وגם אני נתתי את חלקי וחותמי בהיסטוריה כולנו רצינו לזהור בשבילך זה היה עידן הזהב שלך כתר של כבוד שנאתר לראשך מג'וזי פילמס שהקים ג'וזף מוסרי ועד טוגו מזרחי הגדול האבא של תעשיית הקולנוע המצרית כולם נתנו לך כבוד ובמרכז הכתר היהלום הנדיר הלא היא לילה מורד שכינויה עד היום הוא הדיבה הנצחית של מצרים היא גם הייתה אחת מאיתנו, בת ישראל, הבת של זקי, החזן המעולל. כמה בילינו איתה בחופשות הקיץ ברס אל בר. כל עמי ומי הגיעו לשיר איתנו לאור ירח, ולהחליק בעצלתיים על פני הנילוס הבוהק, או על החול המוזהב כמו משי. השקט האלוהי שהיה על יד החוף היה מיוחד במינו. חלקת אלוהים הקטנה שלי. הוליווד על הנילוס היינו. והכוכבים העירו את לילות הקיץ בכישרונם, והעניקו לך כל מה שאפשר. אני נזכר באשה שהיינו סוחרים ברס אל בר. וילה אוורירית עשויה קנה סוף ובמבוק, ממש על יד המים. השיעלים לצידנו עם המזוודות, ואנחנו כבר, הופ, קופצים לים הגדול. ביד אחת משחקים שש בש בקזינו פואד, ביד שנייה כוס חושף ממותק, וכשהערב ירד, בגרנד הוטל אסלן, הגישו לנו חמם מחשי, יונים של שלום, ממולאות בכל טוב, טעים להתעלף. בחודשי הקיץ הנפלאים, שיחקנו גולף על מדשאות העיר היוקרתית, סמוחה סיטי. אזור היוקרה של אלכסנדריה, על שמו, של ג'וזף סמוחה, היהודי הגאון שבנה אותו. הנשים היו יפהפיות, עם שרשראות היסמין ומיטב האופנה של בתי הקולבו, סיקיורל, בן זיון, שמלה, גטניו. רקדנו ושרנו עד אור הבוקר, והארץ חייכה לכולנו, עשירים ופשוטים. תושבי הליופוליס היוקרתית, או ילידי הארט אליהוד. אני עוד שומע את הנגנים עם המוזיקה של דאוד חוסני הגדול, האבא היהודי של המוזיקה הקלאסית המצרית. הוא היה המורה של אבדל וואהב ואום קולטום. עם כל האהבה הזאת, טיילנו לאורך הקורני של אלכסנדריה הנאהבה. בסטנלי ביץ' עצרנו לעוגת קרם שונטיי אצל דליס. כמה מאיתנו פנו לרקוד בסן סטפנו. הייתי רקדן לא רע בכלל. אחרים המשיכו לאור ירח בגני אנטוניאדיס. והלילה היה עוד צעיר. הקהילה העתיקה והיפה שלי. עוד מימי אלכסנדר הגדול פיירו והיללו אותה. אך, לאן כל זה הלך? כשפרצה המלחמה הארוראי בקרב אל אלמן שעל גבול מצרים, התגייסתי לשירות הציבור. מי אם לא אני, לעודד את העם המצרי לתרום ולהבטיח לך ניצחון. בראבו, בראבו, משמש! ומי הראשונים שתרמו? אם לא בני עמנו, אל יהוד. מעיניים שלך מספיק טובות, יא מסר אל חביבה,
תראי את זה. מגן הדוד שהאחים פרנקל ציירו כאן, ממש ליד הסמל שלך. אנחנו היהודים איתך לעד, שותפים לגורלך, בימי שלום ובמלחמה. אינשאללה יא רב, כמה שרצינו את זה. בשני בנובמבר 1945 התחיל הסוף, עם שריפת בית הכנסת האשכנזי בקהיר. שנתיים אחר כך, החלטת האום לחלוקה הפכה את זרם הנילוס. הנציג מצרים, הייקל פאשה, הבהיר לנו. חייהם של מיליון יהודים בארצות מוסלמיות יעמדו בסכנה אם יוחלט על החלוקה. וביום הקמת מדינת ישראל, דבריו אלה הפכו לטרגדיה שלנו. אני עדיין שומע בסיוטים שלי את הספסוף צועק וצורח, התבחול יהוד! התבחול יהוד! המילים דקרו בלב, החיים הפכו לסיוט. ניחוח היסמין הפך לריח הפחד של מלחמה. פיצוצים בחרטל יהוד הביאו למותם של מאות יהודים חפים מפשע. מאות נזרקו לכלא, באשמת ציונות, גורשו או נסו על נפשם. האירועים האלה חזרו על עצמם, כמו הגלים אשר משכו אותנו בכוח, ליעד לא ידוע, עם הגירוש ב-1956 ושוב ב-1967, עד שלא נותרו יהודים על גדות הנילוס. את הכל השארנו מאחור, איזו ברירה הייתה לנו. ימ"ס, את מכירה אותי לא מהיום. אני שואל ותעני לי מהלב. כמה את מתגעגעת לזמן אל יהוד, לכוח שהעניקו לך בני עמנו, לדבש שהרעפנו על המסר לחביבה. יא אום דוניה, את שומעת את זה? מולדת אהובה. השיר העדין של רקי אברהים ועבד אל וואהב, את רקי היפה האשמת בריגול לטובת הציונים. גם לקמיליה שהמלך פרוק העריץ עשית את אותו התרגיל. אפילו לילה מורד שהייתה כבר אכבר נגמה והלכה לאסלאם בשבילך, בלי בושה העללת עליה שהעבירה כסף לציונים. קיבית לה את האש. יא אוסטאז, אני מתאסף אוי. סמיחי, אני סבא פדה כולו. וטוגו מזרחי, מייסד חברת הסרטים המצרית שהפיל אותנו לרצפת הקולנוע מרוב צחוק. קראת לו אויב ציוני והלאמת לו הכל, אה? בלי למצמץ, חתמת לו בדרכון יציאה ללא חזרה. ומעולם שוב לא התאושש. ליבו כליבי נשבר לרסיסים. גם אנחנו, המשמישים, המוסרים, הסוארזים, הסמוכה, הפרנקלים, הקטאווים, כולם. כל חיינו השארנו מאחור. את הלב השבור לקחנו איתנו קדימה אל עתיד לא ידוע. אף פעם לא חזרנו למה שהיינו. אבל תמיד דאגנו לדור הבא. שיהיה בטוח, שיצליח. דאגנו שילדינו ילמדו, יעבדו וירימו את הראש עד לקצה הפירמידה. המעשר שלי, אני אזכור אותך ואספר עלייך, כדי שכולם ידעו את תפארתך בימים היפים ההם, שחלפו כמו חול מבין אצבעותינו. גם הצחוק שהתגלגל אז בטיילת באבו קיר, ודאח כמו קצף הגלים. ואת, רק ניבטת אליי, מתוך סרטים ותמונות שחור לבן. עמוק בלב, אני אתגעגע אלייך לנצח. וכך גם כל יוצא מצרים שמילאו את בתי הכנסת המפוארים בקהיר, אלכסנדריה, פורט סעיד, אסמאליה וכל ערי הדלטה.
מסר אל-חביבה, את תהי צרובה עמוק בלב של מישמי שלך, שאוהב אותך, והיא מה? שאוהב אותך לעד.